1, 2, 3. יופי, נוחות אחי, השור הזוהם. אתה בא לדעת חברה שלך בדוגי אחי, אתה מזיין, פתאום אחי, השור הזוהם קוראים לזה לא לשכוח, אתה נראה לי, תראה נפל השקל. השור הזוהם אחי, אתה מזיין את וזה, פתאום אתה בא לה לאוזן, כי בתוך כדי הדוגי, אתה בא לה באוזן, אתה אומר לה, יש לי איידס. עכשיו אני מנסה להשתחרר, אתה מחזיק לה בשר, זה רכיבה כזו, זה השור הזוהם אחי. עכשיו אפרופו שאתה יודע, בורקס גבינה אחי. זה מה זה, אתה מזיין אותה אחי, גומר לה באוזן, מקפל את האוזן ככה, וזה בורקס גבינה. יש כל מיני אחי דברים. יש סופרמן, סופרמן תנוחה אובה לחבר'ה, אתה מזיין אותה ככה, היא עליך ככה. היא ככה חופצת עליך, עכשיו אתה בא לגמור, אתה גומר לה פה בגב למעלה. ואז אתה מדביק לה את הסדין לגב, ואז היא קמה, וזה סופרמן. יש פיראט, פיראט זה יפה, פיראט אתה נראה לי פליטת. פיראט אחי, תסתכל מה זה פיראט. אתה מזיין את אותו דבר, היא קופצת עליך ככה. זה צריך, זה חוכמה, ליאור אתה נכון? חוכמה. זה לא הפיראט. אני לא בצאת נוחות זה עדיין הזה. זה לא הפיראט, אני אומר. זה לא הפיראט. טוב, אתה מזיין את האחי ככה וזה. כשאתה בא לגמור, מה אתה עושה? אתה יורק לה בגב. עכשיו היא חושבת שאתה גומר. איך שאתה יורק לה על הגב, אתה ישר בא לפה, משפיך לה בעין ושם לה את הזין פה. ואז אתה רוצה דבר כזה. יש גם זה, בלי דתות וניל אחי. יודעים מה זה? אתה בא מזיין אותה וזה, אחרי זה אתה נותן לה אגרוף באף ומשפיך לה. בתוך האבד כזה דתות וניל. כל מיני דברים אחי. אז... איזה גילאים אתה הכי אוהב? סקס נעים. מ-12 עד? זה כבר לא ביוטיוב. לא ביוטיוב? קאט גיסא. טוב, זה עומד להפתעה.